Мы давно договаривались о проведении этой встречи. Жизнь развивается и требует таких консультаций на высшем уровне. У нас растет товарооборот между нашими странами. Он в абсолютных величинах не очень большой, но все-таки тенденции позитивные. Ну и, конечно, очень важно обсудить ситуацию в регионе. Поговорить о вопросах безопасности. Добро пожаловать. Тадараба, спасибо. ראשית אני רוצה לברך אותך ואת העם הרוסי על יום מגן המולדת. אנחנו לעולם לא נשכח את תפקידם של רוסיה והצבא האדום בניצחון על הנאצים. לפני ימים אחדים החלטנו על מימון, השלמת המימון למוזיאון הלוחם היהודי במלחמת העולם השנייה. ושם יש חלק עצום לכחצי מיליון לוחמים יהודים בצבא האדום. בקרוב אנחנו נחנוך אנדרטה בירושלים לזכר נופלי המצור בלנינגרד, ואני מבקש, אדוני הנשיא, להזמין אותך שתהיה שם אורח הכבוד שלנו. אין ראוי ממך. תודה רבה. אדוני הנשיא, ספרתי 11 פגישות בינינו מאז ספטמבר 2015. אני חושב שהקשר הישיר בינינו זה נדבך חיוני שמנע סיכונים וחיכוכים בין הצבאות שלנו ושתרם לביטחון וליציבות באזור. האיום הגדול ביותר ליציבות ולביטחון באזור בא מאיראן ומגרורותיה, ואנחנו נחושים להמשיך בפעולה התקיפה שלנו נגד הניסיונות של איראן, שקוראת להשמדתנו, נגד הניסיונות שלה להתבסס צבאית בסוריה. אני רוצה לשוחח על כך, אבל גם על היחסים הבילטרליים המצוינים בינינו. זה בזכות למעלה ממיליון דוברי רוסית ש... תרמו תרומה עצומה לישראל, הפכו לחלק מאיתנו, הביאו גם את התרבות הרוסית כחלק מהתרבות הישראלית. חוץ מזה, התיירות בשיא של כל הזמנים. 400 אלף רוסים שמבקרים בישראל כל שנה. כ-200 אלף ישראלים שמבקרים במוסקבה כל שנה. יש לי את הכבוד לתרום קצת לסטטיסטיקה הזאת. וכמובן, אני רוצה להגיד, כל הדברים הטובים שעשינו יחד, כמו הסכם הפנסיות, ש-96% ממנו ממומש. ובכן, בכל התחומים הללו אני רוצה להודות לך על ידידותך ועל הדרך הישירה, הגלויה והאמיתית שבה אנחנו מקיימים את הקשר בין רוסיה לישראל. תודה לך, אדוני הנשיא. Уважаемый господин премьер-министр, спасибо вам за приглашение еще раз. Для нас память о людях, которые погибли во время Второй мировой войны, в том числе в благодатном Ленинграде, так же, как и для еврейского народа, является священной абсолютно. Это, конечно, и дань уважения в отношении израильтян, 1,5 миллиона человек, выходцы из бывшего Советского Союза, которые не только внесли существенный вклад в развитие Израиля, я думаю, что они внесли существенный вклад в зарождение израильской государственности. Вы в этой Руси, шеф-шеф,
גרים אצלכם יותר ממיליון, הם לא רק תרמו תרומה מכובדת בפיתוח יחסים בינינו. очень важную роль моста между Россией и Израилем. ועכשיו הם משחקים תפקיד חשוב מאוד, תפקיד של גשר בין רוסיה לבין ישראל. Мы не только помним о них, мы ценим ту роль, которую они играют сегодня. אנחנו זוכרים אותם ומעריכים מאוד את התפקיד שלהם. Конечно, они для них Израиль это их родина, это очевидно, но и мы называем их соотечественниками. Да так, בשבילם ישראל היא מולדת, אבל גם אנחנו קוראים להם בני ארצנו.